שלי. זהבה, מלאבי. את יודעת שאני אוהב מלאבי, לא? ככה עשית. עכשיו עכשיו. איזה כיף, כי אני... אני לא הגעתי מלאכם. אני מטורף על מלאבי, ואני מאוד רוצה לתרום את המלאבי שלך. יאללה. מלאבי טורקי. איך אנחנו מתחילים? שמה חצי פה, בערך. נחמם לך את זה? כן. אוקיי. חלק פה. של הקמח והקומפלור. אז יש לנו פה חצי ליטר וחצי ליטר. כן. סוכר. גם ביחד. קורנפלור. כן. קמח גם נכנס פנימה. זה משהו שאת עושה מה כקינוח בארוחות ערב, בחגים וכאלה? כן. יש כאלה שהם לא אוכלים כי הם שומרים על כשרות, על ה... אז אני עושה את זה בימים אחרים. אוקיי. ממי למדת להכין את המתכון הזה? המתכון הזה החברות שלי, מהחבר'ה שלי, כולם מיבנר, טורקיות. אוקיי. הן מלמדות אותי דברים טובים. זה אחת מהם. איזה עוד אוכל טורקי את עושה? בורקסים, בצקים וכאלה, את מתעסקת? אוקיי, תראי, יש גושים? לא. טובות שנייה, זה ממש מתחמם, אתה רוצה כבר לשים את זה בפנים? אפשר. תוך כדי אני מערבב? לאט לאט, בטח. כן. סבלנות, בוא נשים, יש לנו פה כמה דקות של בישול, אז בואי נעשה טיימר שיפתח לנו, נגיד, נעשה אותו ל5-6 דקות. אתה חמוד שאתה שקט. נכון? יש גם כזה צד. כן, גם כזה, לא, זה אולי בגלל, ליאור לא שותה יין, אבל מזגתי לו, לדעתי הוא לקח כפית ממנו, וכבר תפס תרוק. אני כבר תפסתי לו שחר. מצוין, האמת שזה אחלה, אחלה יין. בועות כבר. כן, אני רואה את הבועות. טיפה וזה. תשתמש בחמאה, אמרה חמאה איכותי, כמה לשים? כף? עכשיו זה כמות כפולה או זו אותה הכמות שלי? אז אני לא שמה הרבה. לא שמה הרבה. אז נגיד משהו כמו 50-60. זהו, זהו. בואי נשים עוד קצת. עוד קצת, כן. יאללה, מה אכפת לנו? ותמצית וניל? וניל. וסוכר וניל? וסוכר וניל. גם וגם. עכשיו, החמאה בסוף זה נורא חכם לשים, כי מה שזה עושה גוגו זה קצת מקרר את התערובת וגם הופך אותה למאוד קרמית. אנחנו מוסיפים בעצם שומן טהור לתוך החלב. אני רוצה לטעום את זה עכשיו, לפני שזה נכנס, כי זה דייסה מושלמת. וטעים בטירוף הדבר הזה. רוח מנחם. אני מחכה. בשקט, שם לב, כן? יש פריבילגיות, זה התוכנית שלי, זה הבאתי פה ביחד, אתה לא תקבל את כל זה פנימה? כן. וואו. זה למקרר? כן. כמה זמן? 3-4 שעות? יש לנו, יאללה. הכל בסדר. מה אתה חושב, זה אבא הכינה בבית. הנה, זה החם ויש את המוכן. אתה מוכן אגב לטעימה העיוורת שלנו? אני לא מוכן, אבל אם אין ברירה, אני מוכן. אין ברירה, אבל לפני זה, זהבה, אנחנו שאלנו את ליאור מקודם כמה שאלות, ואנחנו רוצים לראות עד כמה את מכירה אותו. עיר הנוער, עניינים, לקחת, תרזר, בואי נראה עכשיו מה קורה. אז ככה, מה תמיד תמציא אצלו במקרר? אני כבר שנים לא איתו, אז אני לא יודעת מה כבר מאז הוא שינה. אנחנו נבוש? אבל אולי... סתם, זה חלב... היא לא תחש בחיים. לא תחש. למה זה יש את הרבה? חלב הזה, נו, סויה. חלב סויה, את בכיוון, את בכיוון. אמרת לי זה הכי טוב. את בכיוון, אדממה. הירוקים הקטנים. עולי סויה הירוקים הקטנים. זה הכינוח, זה נשנוש שכן. מה החולשה של ליאור באוכל? מה הוא הכי אוהב לאכול? חולשה עם החולשה. הסלט. חולשה. לא יכול לעמוד מולו. משהו מתוק. טוב, כל הכבוד. אבל שכחתי את השם, שכחתי מה. כל הכבוד. מתוקים, רשום מתוקים. שכחתי, כן, את השם. עכשיו, במה ליאור לעולם לא ייגע? באיזה אוכל הוא לא ייגע? בשר. בשר, כן, כל הכבוד. כל הכבוד. גם מבאסת שאני לא יודעת מה להכין לו, אבל... זה 2.5. טוב, אמא. מסתדר. ליאור, אתה מוכן לטעימה העיוורת שלנו? קדימה, קדימה, קדימה. וואו, האמת שאני מה זה לא לחוץ, אתה צריך להצליח, אני יכול להגיד לך? שניהם טעימים מאוד. מאוד, זה ברור, לקחנו את המתכון, עשינו ניסיונות.
כל הילדים אגב עלו על זה, כולם הצליחו. באמת? כן, כולם הצליחו. אני חייב להצליח. וזה המלאבי שלי. מתח, דרמה. וואו, וואו. תחסר, אז הנה, אני לא ראיתי. הנה המלאבי הראשון שלנו, זה גדול. אוקיי. מבין את הטעם? מאוד. אוקיי. וזה המלאבי השני. נפתח את הפה, בגדול, בגדול. הם מאוד דומים. ברור שהם מאוד דומים. מאוד. מה התשובה? לא, אל תתחמק. אני הייתי הולך. לוודאות. שהיא קצת מאוססת. על הראשון. כל הגבוה! יפה! באמת? נכון? אוי, זה טעים הדבר. נכון? לבריאות. יאללה. חבר'ה, תודה רבה, באמת. שיהיה רק בהצלחה, לבריאות, שיהיה חג שמח, באמת. יאללה שלו. תקשיב, אני לא הולך על כפיות וכפות, אחי. אני הולך על הדבר האמיתי. זהו, ליאור. לפני שאנחנו מסיימים, רגע, לפני המעלבי, לפני המעלבי. כן. תגיד איזה מילה טובה לאימא לפני סיום, מהלב, אמיתי, תרגש אותנו. אמא שלי היא הכי בעולם, אמא שלי יותר מכולם. אמא שלי באמת בן אדם, אתם רואים, צנוע, שקט מאוד, מאוד שקטה. היא בן אדם עם לב ענק מצד שני. לגמרי. כאילו בין השקט לענק, ואני הכי מאושר בעולם שיש לי את האמא הזאת שהבטאה אותי, וכל מה שהצלחתי זה בזכותה. שם זה התחיל איתה. ערוץ האוכל, היכנסו לאתר goodies.tv.